שלום ליושב ראש ועדת הכספים, חבר הכנסת משה גפני. שלום וברכה. בפתח כנס הקיץ של הכנסת ה-20, רוצה לשאול אותך, נושא אחר שמסעיר את הכנסת שהוא לא נושא כלכלי, זה חוק פסקת ההתגברות. מה עמדתך? אני בעדה, אני לא עומד בחזית, זה לא שאני מאלה שמובילים את זה, אני חבר בקואליציה, אני שמח שאת מה שאני אמרתי הרבה שנים בכנסת, אני סבור שנפרם או נפרץ האיזון שבין בית המשפט לבין הכנסת, חלוקת התפקידים בין הרשויות השונות הפך למרמס, וצריך לתקן את זה. לצערי הרב, בית המשפט הלך רחוק מדי. אני גם אמרתי את זה בעבר, אמרתי את זה גם לשופטי בית המשפט, וגם אמרתי את זה... אתה נפגשת אשתקד, אם אני לא טועה, עם הנשיאה הקודמת. גם לפני שלושה שבועות נפגשתי עם הנשיאה הנוכחית, אני מאוד מכבד אותה. אני נפגשתי בעצם עם נשיאי בתי המשפט לדורותיהם. ואני אומר את דעתי, אני סבור שאי אפשר במשטר דמוקרטי שיהיה מצב כזה שבו הכנסת היא בעצם תהיה זאת שעושה את מה שהיא צריכה לעשות, לפקח על מה שהיא צריכה לפקח, לחוקק, אבל יהיה מישהו מעליה שהוא יוכל לבלום את זה ולהגיד מה שאתם עשיתם, האג'נדה שלי לא מתאימה, בעוד שלבית המשפט אף אחד לא יכול להגיד מילה, אין ביקורת עליהם, הם יכולים לעשות מה שהם רוצים, ולכן צריך לשים לעניין הזה גבול. מה מותר לכנסת ומה אסור לה, מה מותר לבית המשפט ומה אסור לה. עד היום זה לא היה, והתוצאה הייתה רעה מאוד. השאלה, חבר הכנסת גפני, האם אתה אומר את הדברים האלה מתוך פוזיציה שאתה כועס על בית המשפט גם בפסיקותיו בעניין חוק המרכולים, חוק הגיוס, חוק קצבת האברכים, שבעצם... יש שתי סיבות. אני לא אברח מאף אחת מהסיבות. הסיבה הראשונה, אני הרבה שנים בכנסת. אני מכיר את המשטר שאנחנו חיים בו. אני שקוע בו ראשי ורובי, אני גם מרצה על הדברים האלה. אז בוא נעזוב רגע את זה שאני אדם דתי וחרדי, אני כמובן מתגאה בזה, אבל נעזוב רגע את החלק הזה. קודם כל, החלק של חבר כנסת, הרבה שנים, שאני הייתי גם כאשר חוקקו את חוק יסוד כבוד האדם וחירותו, וחוקקו את חוק יסוד חופש העיסוק. אני סבור שבית המשפט הלך רחוק מאוד. בעניין הזה, וזה מטבע הדברים, טבעו של בן אדם, בשר ודם, ברגע שיש לו כוח, הוא לוקח לעצמו עוד כוח, והתוצאה היא רעה. עכשיו אני יכול להגיד גם כאדם דתי, אין פסיקה אחת, דיבר איתי אהרון ברק, נפגשנו באוניברסיטת תל אביב, והוא אמר לי, אתם תהיו באופוזיציה, אתם צריכים את בית המשפט. אמרתי, מעולם, מאז קום המדינה, לא נפסק בבית המשפט העליון, פסק דין אחד, שהוא לטובת היהדות, לטובת מה שאנחנו מייצגים, אז יש לך עוד סיבה, אבל לא זאת הסיבה המרכזית. אנשים הייתי מדבר רק על זה, התוצאה הייתה שהיו תומכים בבית המשפט, היו אומרים בסדר, אז הם לפחות מחזיקים את הדתיים וזהו. זה לא המצב. גם על הנושא של דת ומדינה צריך שיהיה דיאלוג, גם על הנושא של המסתננים צריך שיהיה דיאלוג, גם על הנושא הכלכלי צריך שיהיה דיאלוג, המדיני-ביטחוני, לא יכול להיות שהם יקחו לעצמם את הכל, והתוצאה אמרתי להם, התוצאה תהיה שאני פוחן שנלך קיצונית לצד השני. אני מעדיף שנלך מתון, נורמלי, ושתהיה פסקת התגברות נורמלית. אז עכשיו, אם הכנסת חוקק מחדש את חוק הגיוס, אם תתקבל פסקת ההתגברות, בעצם בג"ץ לא יוכל לפסול את החוק הזה. לזה אתם מכוונים? אני לא מדבר על העניין הזה. אני לא מדבר על העניין הזה מכיוון שאז יכולים לפרש את דבריי שכאילו לזה הכוונה. זה נכון. אבל הבעתליה. זה לא הבעתליה. אפשר לחוקק חוק גיוס, כמו שחוקקו חמישה חוקים, ובית המשפט, אחרי שהכנסת חוקקה, הכנסת, נבחרי הציבור, ברוב קולות, בית המשפט פסל אחד אחרי השני, השלישי, כאילו הוא בעל הבית של העניין, אבל נניח לעניין הזה, חוק גיוס אנחנו נדרוש בכל מקרה, גם אם לא תהיה פסקת התגברות, אנחנו לא מבקשים את פסקת ההתגברות בגלל הנושא הזה. נכון שאם יש פסקת התגברות, אז זה חל על הכל, זה לא חל, אנחנו לא נבקש פסקת התגברות על חוק הגיוס, אנחנו מבקשים פסקת התגברות על הכל. אני רק רוצה להגיד לך משפט לסיום בקטע הזה, אני הרבה שנים בכנסת. תמיד אנחנו היינו מדברים, אני הייתי מדבר בשקט על זה שבית המשפט העליון נכנס לתחומים לא, שיבואו כל כך רבים, שאינם משתייכים למפלגות הדתיות, ושיבואו וידברו בצורה הזאת נגד בית המשפט, לפי דעתי, השופטים, ונשיאת בית המשפט העליון צריכה לעשות חשבון נפש, איך זה הגיע לכאן? בג"ץ פסל את חוק מיסוי הדירה השלישית, חוק שאתה התנגדת לו, אבל מה דעתך בעצם על מחירי הדיור, לפי הנתונים של הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, החודש החמישי ברציפות שבו נרשמה ירידה במחירי הדיור? זאת הממשלה הראשונה, מאז 15 שנה,
שר אוצר ראשון, שבו בעצם מכניסים יד לכיס ודואגים להוזיל את מחירי הדירות. עכשיו, מי שחשב שיוזלו מחירי הדירות בזבנג וגמרנו, פשוט איננו מכיר את השוק הזה, והוא טועה בנושא. במציאות לוקח זמן כדי להוזיל את מחירי הדירות. והתוצאה היא, מה שהיה לפני 15 שנה, שהמדינה הייתה מעורבת בזה תקציבית. היה אפשר לקבל משכנתאות מסובסדות, היו מקבלים הלוואות מקום בפריפריה, במקומות שבהם המדינה רצתה שאנשים ילכו לשם. כל זה פסק, אין את זה. במשך הרבה שנים אנחנו כבר יודעים שמי שיכול לקנות דירה במגדלי הקירוב, יש לו כסף לזה, יש לו דירה, ומי שאין לו כסף לקנות, והוא איננו איש עשיר, הוא לא יכול לקנות דירה. אתה לא אוהב את תוכנית מחיר למשתכן של משה כחלון. אני אוהב כל תוכנית, שהתוכנית הזאת תביא יותר תקציב לנושא של מחירי הדירות. זה שיש הוזלה במחירים, זה לא מספיק. יכול להיות שיש בזה גם טעויות, אבל המציאות של הראשונה, הממשלה ושר האוצר, נכנסים לתוך העניין, לא מרפים ממנו, ואנחנו מקווים שבסוף זה יועיל. בשבוע הבא אתה תקיים דיון בוועדת הכספים בראשותך על הצעת חוק שתאפשר מתן משכנתאות לנכים, שהיום יש טענה שהם מודרים ברובם כן. מתחום המשכנתאות. יש קטם על החברה הישראלית, קטם ממש. האדם רגיל יכול לקבל משכנתה, הוא עושה ביטוח, הוא מקבל משכנתה, והוא יכול לרכוש דירה וכו'. מישהו נכה איננו יכול לקבל משכנתה, איננו מקבל ביטוח. היה לי עכשיו מקרה. אני מקבל הרבה מאוד פניות של אנשים שאחד שהיה חולה, והבנק לא רצה לתת לו משכנתה, בגלל שלא רצו לעשות לו ביטוח. זה קטם על החברה. יש חוק של קרין אלהרר, שהיא לא חברת קואליציה, ואנחנו התקדמנו עם העניין הזה, ועשיתי הרבה ישיבות, גם עם המפקחת על הבנקים, וגם עם חברות הביטוח, וגם עם החשב הכללי. ביום שני הבא, אני בעזרת השם מביא, פשוט נמאס לי לנהל דיונים כאלה, שלא יוצא מהם כלום, ואני הולך לאשר את החוק הזה, נכה בישראל. להוציא חולה סופני, שאז יש בעיה, אבל נכה במדינת ישראל יוכל לעשות ביטוח, יוכל לקבל משכנתה. לא יעשה ביטוח, יקבל משכנתה בלי ביטוח, והדירה שלו תהיה משועבדת כמו אצל כל אחד מאיתנו. אם לא נותנים לנכים משכנתאות, לא נותנים להם קורת גג, זה קטם על החברה. בניגוד, אגב, לדיון שאני השתתפתי בו, אני חבר שם בוועדת החקירה לגבי הנושא של האשראי, כן. לאנשים החזקים וכולי, ששם אין בעיות של אשראי, ואין בעיות של משכנתאות, ואין בעיות של שום דבר. ללווים גדולים, עשירים וכולי. לעניים, לא לעניים. מדובר על נכה, שהוא לא רוצה דירה שיעשו לו טובות, הוא רוצה לקנות בכספו. הוא רוצה אבל להיות כמו כל אחד אחר, שיהיה לו משכנתה, ואת זה אנחנו נטפל. לסיום בקצרה, כנס הקיץ נפתח במרץ, בסערה. הכנסת הזו תמשיך גם לשנת 2019? התשובה כן. הכנס הזה לא נפתח בסערה. פסקת ההתגברות. פסקת ההתגברות. לא נפתח בסערה. אני מכיר בפתיחת כנסים, גם אתה מכיר פתיחת כנסים שהיו סוערים הרבה יותר. תקציב עבר, בקדנציה הזאת כבר לא מביאים תקציב, בגלל שיש עד סוף 2019, שאז תאריך הבחירות. הערכה שלי מהיכרותי את ראשי הקואליציה והמפלגות שמרכיבות את הקואליציה. אגב, גם באופוזיציה אף אחד לא רוצה ללכת לבחירות. ולכן בסופו של דבר, כל מה שאתה אומר עכשיו שיש בעיות, בסוף התפשרו. חבר הכנסת משה גפני, תודה רבה לך. תודה רבה.